שלום לכולם, תודה שבאתם. אנחנו כאן כדי לדבר על הספר של אורן שמיר, How India Became Democratic, Citizenship and Universal Franchise. כולם מדברים עברית, נכון? אז נעשה את זה בעברית, היו לנו כל מיני תהיות לגבי מילות. אני לא אבזבז יותר מדי זמן כי אני יושב ראש ולא דובר, אבל אני אגיד כמה דברים קטנים על הספר ואז אני אציג את הדוברים כשהם מדברים, רגע לפני שדוברים. אז אני רוצה להגיד שלושה, או לסמן שלוש נקודות לגבי הספר הזה שהופכים אותו שבעיניי קריאה מרגשת. אז הדבר הראשון זה שהציר שרץ דרך כל הספר זה חיבור בין שני מונחים שבדרך כלל לא חיים ביחד. באותו זמן לא רואים אותם באותו משפט, וזה שתי מילים שמחוברות פה, וזה בירוקרטיה ודמיון. והמחשבה שבעצם יש מקום שאנחנו יכולים להפעיל את הדמיון בתוך הבירוקרטיה, שמנגנון בירוקרטי יכול להיות מקום שגם העבודה שלו דורשת הרבה דמיון, אבל גם מציב דמיון בתוך אוכלוסייה, זה לא פחות כלומר התוצאות הן לא פחות ממהפכניות, והדרך שבה החיבור הזה מתפתח לאורך כל הספר, פשוט הופך את זה לאנשים שמתעניינים במוסדות, לדבר שיצר הרבה מאוד אפשרויות, שהקיצוניות מביניהם זה ממש ליצור מציאות. אז יש דוגמה קונקרטית אחת שאני אזכיר, זה שבעצם הדמיון הבירוקרטי הוא מספיק כדי לשנות את הזמן. יש מכתב שיוצא בינואר 49 שאומר, על פי ההנחיות האלה אתם תעשו כך וכך וכך, שבעצם הוא מקים מחדש הסדר שהוא ממרץ 1948. כלומר, פשוט הופך את הזמן, כששופטים עושים את זה, אנחנו אומרים, טוב, יש פיקציה משפטית. פה אנחנו רואים שבעצם הבירוקרטיה עושה את זה עם תוצאות הרבה הרבה יותר גדולות, וזה שפשוט מייצר מציאות, זה מרגש לראות את זה קורה. אז זאת נקודה אחת. נקודה שנייה זה על הרבדים השונים של התקשורת בין ההאב, בין המרכז של כל הסיפור שמתרחש שם, שזה הוועדה, המזכירות של הוועדה המכוננת, Constituent Assembly Secretary, לבין הרבה מאוד גורמים אחרים, שזה כל האוכלוסייה, גם בתור אינדיבידואלים, גם בתור הארגונים שמארגנים אינדיבידואלים לטענות, לקליימס מאוד ספציפיים, גם בין אותו מרכז לבין הממשלות של 552 מדינות ועוד אזורים, זאת אומרת, היחידות שירכיבו בסופו של דבר את הודו, גם בין הבירוקרטיה הזאת לבין הבירוקרטיות השונות, כלומר לתת לפקידים הוראות על איך לעבוד, גם תקשורת אל מול הממשל המרכזי בהודו שבהתהוות. וגם עם הוועדה המכוננת עצמה, כלומר כי הזכות היא גוף בירוקרטי, שבעצם הוא הגרעין של הפעילות של גוף שהוא עוסק בניסוח חוקה. וכל הרמות של התקשורת האלה, זה נראה שהגוף הזה מצליח להחזיק את כל הכדורים האלה באוויר בו זמנית.
כלומר, הוא מודע לכל הכיוונים ולכל ההשלכות של תקשורת אפשרית בין כיוון לכיוון, ויודע מתי לשתוק בערוץ אחד ולדבר בערוץ אחר, ומתי לחבר בין היחידות השונות, וזה פשוט אומנות צ'יפ. התחושה כשקוראים על זה, זה תחושה שאפשר, שזה דבר פיזי. זאת אומרת שזה ממש ניהול המרחב, וזה ממש שווה קריאה. והנקודה השלישית שאני רוצה לסמן, זה הגאונות של לקחת את הצעד הראשון. כלומר, המזכירות הזאת ידעה לפעול גם תוך כדי השעיה של החלטות קשות, ובלי שהשעיה הזו תעכב אותה בעבודה בשטח. כלומר, לפני שהיא ידעה מה בסופו של דבר היה ההסדר של מי הוא אזרח, היא לא נתנה לבעיה הקטנה יכול לעזור להפריע, לרשום את כל האנשים כאילו הם כבר אזרחים. וההחלטה הזאת, היכולת לקבל החלטה כזו, הזכירה לי בכל שלב כמעט דבר שדיברו עליו אנשים שעבדו בממשל האמריקאי בזמן המשבר הפיננסי, שהיה להם סיסמה של plan beats no plan. וברגעים מסוימים, מי שיודע שהוא צריך פשוט לעשות תוכנית ולפעול, גם אם הוא לא יודע את כל התשובות וכל מה שהוא מצטרך לדעת כדי לתקן את מה שהוא עושה ברגע נתון, זה דורש סוג של אומץ, אבל גם סוג של חוכמה. והנקודות האלה ביחד, מבחינתי, פשוט הופכים לחיבור שהוא מאוד מאוד מרגש. חלק מההתרגשות הזו באה מזה ש... תוך כדי קריאה, מרגישים שיש פה, זה אומנם כמובן עבודה של מדעי המדינה או היסטוריה, שאלה, אבל עם היבטים ספרותיים מאוד מאוד חזקים, כולל הבנייה של גיבור, שזה המזכירות, והכיף בקריאה שכל הזמן, קורה, כל הזמן יכולים לחוש שהם חצי צעד לפני ההתהוות או העשייה, כי בעצם כמעט כל השחקנים הם בתהליך של התהוות, אבל המזכירות היא תהליך של עשייה, היא מושכת את כל ההתהוות הזו, זה פשוט נורא מלמד ונורא כיף לקרוא את זה. אז עכשיו זה, אני אתן לאנשים שיודעים משהו על התחום גם לדבר. אז אנחנו נפתח עם אסף לחובסקי, שהוא מכאן מהפקולטה למשפטים. הוא המחבר של Law and Identity and Mandate Palestine, שיצא ב-2006, ולאחרונה Tax Law and Social Norms and Mandatory Palestine in Israel. והיסטוריון של המשפט שלו, לא צריך להיות קטנה. דבר אחרון שאני אגיד שאני רוצה להודות גם לאורנית על הספר וגם לסופרים שעושים על הדבר, וגם למכון ברג להיסטוריה של המשפט, שמקים בשבילנו את האירוע, ועשה את זה.